ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך, תצווה, לשון צוותה. כולנו צריכים להיות כאיש אחד, יחד. כך היה גם בנס הגדול של פורים. מה היה באותו נס? אמרה לו אסתר למרדכי, לך, כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי, כנוס שיהיו כולם באסיפה אחת, בלב אחד, לאבינו שבשמיים. וזו הצרה. אנחנו תמיד אוכלים אחד השני, נלחמים אחד בשני, אבל כשבא אויב, נהיים ביחד. אז זה אחד הבעיות. ויחן שם ישראל נגד ההר. עכשיו ידוע רבותיי, פורים מעלתו גדולה מאוד. זה לא, אל תלמדו מהשיקורים ומאלה שעושים כל מיני קשקושים וליצנות. פורים זה לא חג של ליצנות, חס ושלום. כתוב בפסוק ליהודים, היי תאורה ושמחה וססון וקר. צריכים לשמוח ולחשוב כל הזמן על הנס הגדול שעשה לנו הקדוש ברוך הוא. מה היה בפורים? מה המעלה של פורים? מעלה שלו הרוחנית גדולה מאוד מאוד. העניין הוא שכאשר עוד נברא העולם, היה כבר רע בשעת הבריאה, כמו שראינו, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. והגמרא דרשה, ששם נרמזו ארבעת הגלויות שאנחנו בהם. גלות ראשונה הייתה גלות בבל. והארץ הייתה תוהו, זו גלות בבל. נהרה בית המקדש, והתייאשו כולם. היה תוהו. אחרי זה, בא יימח שמו וזכרו המן אחרי 70 שנה, והתחיל לעשות גזרות על ישראל. והחשברוש לא חסר לו, הפרסי הזה גם כן, מתחת לקש. נחש מתחת לקש, הוא עשה איתו אותו עסקה. אמרה אומרת, משל, לאחד שהיה לו תל, והשני היה לו בור. זה רצה למלות את הבור כדי ליישר את האדמה. והוא היה לו תל, זה מפריע לו. אז אמר לו, בוא, אני אתן לך את התל, וככה חשברוש, רצה להתפטר מהיהודים גם הוא. אז מצא את המן, זו הייתה מציאה גדולה בשבילו. ושניהם היו ביחד באותה עיצה. בסוף הקדוש ברוך הוא פרע מכולם. אז המן היה שונא של ישראל, אחד השונאים הגדולים שעמדו לנו. וזה היה צריך לקרות. כי כשנברא העולם היה רע, והקדוש ברוך הוא ברר את הטוב מהרע, הטוב זה אנחנו, נשמות ישראל, והרע זה שאר הפסולת, כמו הערב רב של היום, אותו דבר, זה הרע. אז הארץ הייתה תוהו, זה בבל. אחר כך ובוהו, בוהו, היה שם מרדכי, היו 120 אנשי כנסת הגדולה, הייתה אסתר המלכה, שהם היו נשמות גבוהות מאוד מאוד. צריך לדעת רבותיי, ביום פורים, אדם צריך לשמוח בפרט בקראת קריאת המגילה, הנשמות שלהם מאירות באור עצום מאוד. ומי שמתבונן בעצם הנס ולומד קצת במדרשים ובפירושים שכתבו רבותינו, זוכה שהנשמה שלו מאירה באור גדול מאוד, זוכה לרוח הקודש. זה לא דבר פשוט. ואז זכינו לעבור את המאמורה הזאת. והמאמורה הזאת היא לנו לדוגמה לכל החיים, לכל חיינו, עד שיבוא משיח. הרי זה היה עוד מכה. אחר כך בנו את בית המקדש, בית שני, באו היוונים, בחושך. יוונים החשיכו עיניהם של ישראל. הרי היוונים, בא לנו עכשיו הגלות הזו תהום. באו רמה והחריבו בית המקדש, בית שני, ומאז ועד היום לא נגאלנו. באנו לארץ ישראל, יפה,
אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אבל יש לנו כעת התמודדות יום יום עם רשעים, אוכלי שפנים וחזירים, שהם כל היום המחשבה שלהם איך לעקור את התורה מעם ישראל. והם לא יצליחו. פרקליטות שבתוך הפרקליטות. הלק, והם שומרי חוק, מדינת חוק. אתם יודעים מה זה חוק? חוק עם תרי גיינם. זה החוק שלהם. החוק, כשזה משתלם להם, הם משתמשים בו. לא משתלם, לא משתמשים. מתי שהם רוצים, הם עושים החלטות לטובתם. כשהם לא רוצים, אז הם עושים איך שהם רוצים. הכל. אבל הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, משחק. זה שלמדנו. הקדוש ברוך הוא עתיד לצחוק. הגמרא אומרת שמיום שברא את העולם, לא צחק. מתי הוא עתיד לצחוק? בשבוע הבא. במלחמת גוג ומגוג. אז הוא עתיד לצחוק. שכן כתוב בתהילים, למה רגשו גויים? ולאומים יהגו ריק. אלה הגויים הערב רב. ו-70 אומות שיבואו להילחם בנו. אז יבואו ה-70 אומות, התייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד. על אדוני ועל משיחו. המלחמה שלהם נגד הקדוש ברוך הוא. לכן לא מזכירים שם השם. אין יהודי, לא יהודי, יש להם עם חדש, ישראלי. ונותנים זכויות לשונאי ישראל, ומחזקים שונאי ישראל. תאר לך עם מי הוא רוצה ללכת, זה החמור הזה. עם אלה שמהללים ומשבחים את אלה שרוצחים את חיילי צה"ל. אז תראו לאן הגענו. תראו לאן הגענו, באיזה גלות אנחנו. אבל לא צריך לראות, לא לפחד. עזרת השם, הקדוש ברוך הוא, יפרע מכולם. מי שלא ילך איתם בתלם, הם נלחמים בו. אבל לא יצליחו. לא יצליחו ולא יעזור להם מאומה. זה היה המן הרשע, תראה. כמה תכנן, כמה חשב, והוא היה בטוח. שהוא מנצח, וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו. כותב רבנו משה אלשיך, זה שאמרו רבותינו, תכלית 70 נתלה על 50. מה פירוש? אלא הוא מלך המן 70 יום. זה הכל. אפילו אחמדינג'אד היה יותר זמן, נכון? אחמדינג'אד? כן. הוא כבר בבור. עד שברו העני. אז הוא שלט 70 יום, ולכן תספור מהפסוק, אחר הדברים האלה גדל המלך אחשוורוש את המן בן המדתא הארי, וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו, תספור את הפסוקים, עד שתגיע לפסוק, ויתלו את המן, זה פסוק מספר 70, להורות שהוא רק 70 יום שלט. תראה מה מתכוון לעשות ב-70 יום האלה. נתלה על 50, עץ גבוה 50 אמה. וגם צריך לדעת, הלו! לא מצאת איפה לישון רק מולי? יש לי אקדח טויזר. נרבלק. ורובה 16 מקופל. זה מיוחד של יחידה הבטחת אישים. דיר בלק, כן. תספר לו איפה אני הייתי, איפה אני, מאיזה יחידות אני שייך. צפון, כן, צפון. עוד מעט, יהיה גם אוכל מוחרי. קרא אותך קודם למכתש הגדול, אחר כך לצפון. אז בקיצור הדברים, זה המן הרשע רצה לאבד את עם ישראל. וכבר בבריאת העולם כבר היה המחשבה שלו מוכנה להילחם בנו ולא הצליח. ולכן זה כיוון שזה לדורי דורות, אז פורים צריך לשמוח בקדוש ברוך הוא ולקרוא את המגילה. כל אחד מאיתנו יש לו מגילה, וגם מי שאין לו מגילה וכך חומש בלב הכי החזן הוא הקורא.
אם הוא טעה, אתה תקרא בחומש אותו פסוק, אתה משלים אותו, אין בעיה, מותר. יש מביא עליו השלום האגור, אחד מגדולי הפוסקים הראשונים, כותב שהיה מנהג בצרפת, לא כולם היו בקיאים לקרוא בספר תורה, קריאת התורה. אז מה היה עושה? היה עומד החזן וחומש בידו, חומש, וקורא מתוך החומש בקול רם, והעולה קורא אחריו בשקט מתוך הספר תורה. אז הוא דן שם אם זה מותר. למה? אנחנו את מה אנחנו שומעים? את מה שהוא קורא בחומש. אנחנו צריכים לשמוע את מה שהוא קורא בתורה. אבל הוא אומר שיש להם על מה שיסמכו, כמה שלא היו יודעים. אז מכאן למדו גם לגבי מגילה, שאם במגילה הייתה איזו טעות, או החזן קרא טעות, או פתאום היה רעש, עשו בומים, אז עקת שב, מה נעשה? אז תקרא אתה את מה שלא שמעת, תקרא מתוך החומש. יהיה לך מגילת אסתר ביד, או סתם מגילה ביד. תקרא אתה את מה שלא שמעת, ויוצא ידי חובה. לא צריך לחשוש. בעזרת השם, הכל יבוא בשלום. אז זה היה עניין של פורים, כמה גדול, תדעו, שהוא עניין גדול. בפורים, אומר רבנו ארי, יש בו כל החגים כולם שם. הוא ממולא בכל החגים. פה זה פסח, רב וסוכות. למה סוכות לא שמו לו סמך? כיוון שהוא, מה זה סוכות? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, שהוציאו אותם מארץ מצרים, אז זה שייך לפסח. אז זה וסוכות. רש, ראש השנה, יוד, יום הכיפורים, מם, מתן תורה, חג השבועות. אז הרי יש לך שם את כל המועדים שאנחנו חוגגים שם. וכל מה שהיה במועדים היה בפורים. בפסח יצאנו ממצרים, היינו עבדים לפרעה, גם כאן היינו עבדים לאחשוורוש, ויצאנו לחופשי. ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. תראו איזה, איזה ניסים. אחר כך, סוכות, בסוכות הושבתי את בני ישראל, גם כאן אנחנו יושבים בצילו של הקדוש ברוך הוא. שלח לנו את מרדכי ואסתר, שתי אורות גדולים, איזה נשמות גבוהות, מה כותב רבנו הארי? הוא כותב בפירוש שאדם צריך לדעת בשעת קריאת המגילה, הנשמות של מרדכי ושל אסתר מאירות באור עצום מאוד. לכן כתב הגאון רבי יוסף חיים, שאחרי קריאת המגילה, גם בלילה, גם ביום, תאמר, 120 פעם מרדכי היהודי. אתה יכול להגיד? בוא תנסה, תנסה להגיד 12. כן, מרדכי היהודי, מרדכי. מרדכי היהודי, מרדכי. עוד, עוד. מרדכי יהודי, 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 יפה לך, תעשה ככה 120 פעם. מרדכי יהודי, מרדכי יהודי, מרדכי יהודי. כמה אמרת? אתה רואה? ברוך מרדכי, סליחה, ברוך מרדכי, בסדר. אותו דבר, מרדכי יהודי יסכים גם אם נקרא לו מרדכי יהודי. ברוך מרדכי. תגיד ברוך מרדכי. תגיד. ברוך מרדכי. ברוך מרדכי. אחר כך יאמר ברוכה אסתר. 24 פעמים. ברוכה אסתר. ואז יאירו בנשמתו. ועד כדי כך שכתבו המקובלים שהיו נוהגים שעושים סעודת פורים, מדליקים שתי נרות על השולחן. אחד למרדכי ואחד לאסתר. גם זה כדי שאנשים יהיו רציניים. לא עשו יותר מדי צחוק וליצנות. נכון, צריך לשתות קצת, קצת אולי להשתכר, אולי מעט. אבל לא לצאת מהגדר, לא להשתגע, לא להשתולל. וזה... על ידי השמחה הזאת, אדם מקבל השראה גדולה מאוד.
גם יש ידוע 30 יום, כך כתב רבי אברהם אזולאי, זכותו תגן עלינו. 30 יום מיום פורים עד ערב פסח. כל יום שער אחד של טומאה נחרב למעלה. 30 שערים. אתה איתי? כן, 30 שערים. אנחנו, ואחר כך בערב פסח, שורפים את כל הסיטרה אחרה, מעלים אותה באש. אמרנו. אז זה אדם, ואז בא בליל פסח, קדוש וטהור, ובא לשולחן לעשות ליל הסדר, בכל דור חייב אדם לראות את עצמו, כאילו הוא יצא ממצרים. ואז שמח, סס ושמח, והכל כמו שצריך. אז כל זה צריך האדם להכין את עצמו כהוגן כבר בשבת זו. שבת זו היו נוהגים לקרוא מגילת אסתר עם פירוש, פירוש רשי, כדי להבין מה היה שם. וכן על זה הדרך, וגם הלכות, ואת כל מה שצריך לדעת. אז זה על ידי קריאת המגילה, תראה איזו מעלה גדולה. גם כתבו שצריך לפתוח את המגילה לפני שהוא קורא בה, יוציא את כל הקלף החוצה. יוציא אותו ויקפל. עכשיו כמה שורות במגילה לא משנה. אבל יותר טוב כמה שפחות. למה? אגיד לכם למה. מגילת אסתר, היופי שלה, שהיא כתובה כולה, אותו כתב, אותו גודל, אותה צורה. אין אחד גדול, אחד קטן. אפשר הוא ייקח מגילה, חלק אחד מאיזה מקום, מאיזה מוזיאון. השני מזה, אחד ארוך, אחד קצר, אחד צבע חום, אחד צבע לבן, אחד צבע כחול, אחד צבע צהוב, מה זה? צריך להיות אותו דבר. עכשיו, מה הבעיה שלנו? שיש לנו לקראת הסוף עשרת בני אמן. ולפי ההלכה, זה דין של הגמרא. עשרת בני אמן צריכים להיות כתובים כולם באותו עמוד. והעמוד מתחיל איש. 500 כתוב למטה. בעמוד הבא המיוחד איש, ואת איש בצד הזה ואת בצד הזה, פרשן דאטה ואת דלפון ואת אספנטה. הוא צריך להגיד את זה בנשימה, אתה יודע להגיד את זה? ואת פרשן דאטה ואת דלפון ואת אספנטה ואת פה אתה ואת אריסאי ואת הרידה ואת וואי סאטה. טטטטה. עשרת בני המן בן המדאטה. הבנת? אז זה כל העשרה צריך להגיד אותם יחד. וצריך כולם באותה הזה. אז הם כמה, היו עשרה עם מחשמם. אז יש לי רק בקושי 10 שורות, ועוד שורה של איש. אז זה יוצא 11 שורות. אז אני צריך לעשות אותיות גדולות, לכן שם זה אותיות גדולות. אז יש כאלה עושים מגילה, וואי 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 וואי, ראיתי מגילה 42 שורות. אז כל המגילה 42 שורות, שמה צריך לעשות רק 11 שורות, וצריך שזה יהיה אותו גודל של המגילה, שיהיה פרופורציה. אז עכשיו אותיות כאלה ענקיות. מה אתה, זה קידוש לבנה, מה אתה עושה לו בכלל את הלבנה? מה שמו? אנחנו צריכים לשרוף אותו. אז לכן, מגילה הם כמה שפחות שורות יותר טוב. 11 שורות יוצאים את החובה. לא צריך יותר מזה. ואז באותה איפה שיש עשר בני אמן, שם היו כתובים כולם, ולמה כולם אחד תחת השני? מלמד שכולם נתלו בזקיפה אחת. תלו אותם אחד על השני. לא כמו שמציירים אותם בשורה, כמו חברת החשמל, הוא עבד בחברת החשמל, לא. אלא היה פרשנדת למעלה והזנת למטה. והיה מרחק מהאדמה, כדי שלא יבואו כלבים צבועים לאכול אותו, אז שמו אותו קצת גבוה. ופרשנדת גם, לא בראש העמוד, קצת יותר מלמטה, כדי שלא יבוא איזה נשר או עוף ויוכל אותו. הם אוהבים לעמוד ולהתחיל לאכול, אז ככה זה יהיה. אז ככה עשו להם. אחר כך קברו אותם, כל העזאזל. טוב שלא יודעים איפה הקבר שלהם, מה שמה. אתה היית בקבר שלהם? של מי יד? ב?
בעמדן. פרשן דאטה בעמדן? כן. קבר של מי? מרדכי ואסתר. אני מדבר איתך על עשרת בני המן. איפה? אין להם קבר, אה? אולי מתחת לכנסת הם קבורים. כנראה, אני חושב ככה. או בית המשפט העליון או הכנסת. שם הם קבורים, פתוח. הביאו אותם לפה, כן. הביאו אותם, רק לא מגלים. אז בקיצור הדברים, אלה עשר בני אמן. עשר בני אמן, אחר כך מסיים את המגילה. אחרי שמסיים, אסור מיד לברך, צריך לגלול את המגילה, שתוק ואסור לדבר, להפסיק בין הקריאה לברכה. אחר כך מברך, האל הרב את ריבנו ועדן דיננו ונוקם את נקמתנו, שמה חמש לשונות. כנגד חמש גאולות, מן צפח, מם, נון, צד, יפה, חף, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. ואז על ידי זה, שאנחנו מספרים בשבח מרדכי ואסתר, בשבח הקדוש ברוך הוא, מה שעשה איתנו. עכשיו, לא מוזכר שם השם, ולא שום אחד משמות הקודש, לא אל, לא אלוקים, לא אדנות, לא אקיה, לא שדאי, למה? לא כתוב. אלא מי כתב את מגילת אסתר? אסתר המלכה. היא כתבה את זה כדי דברי הצומות וזעקתם, כמו שהיא כותבת, הוא אמר אסתר קיים. אז כתבה את זה, והיא פחדה, תראה כמה הייתה צדקת, שיקחו את זה, ואולי זה יזרק, או ישימו אותו באיזה שולחן, או באיזה ארון, בצורה של ביזיון, לא עם כתבי הקודש. אז לכן לא כתבה שם שם, שום שם קדוש. זה היה בשנה הראשונה. שנה הבאה, פנתה לחכמי ישראל, וביקשה מהם, כתבוני לדורות. תכתבו את הספר שלי, תכניסו אותו לתוך התנ"ך, שכל דור ודור יקראו בו. ואז חכמי ישראל קיבלו. אז השאירו את זה איך שזה. בכל זאת, כותב רבנו ארי, שזה סוד האסתר. אסתר זה הסתרה. הסתיר הקדוש ברוך הוא את האור שלה, ואת השם שלה ואת כל המעשה, וגם את שמו הוא הסתיר. אז יש אותו כמה מקומות שזה כתוב, זה המקובלים היו מכוונים שם. כמו יבוא המלך והמן היום. יבוא ראשי תיבות יות כבבקה. יבוא המלך והמן היום. המן היא, זה אמרה את זה אסתר. המן הרשע מה הוא אומר? עשה בכוונה שם השם בסוף. ובהפוך. בכל זה איננו שווה לי. זה, ה', איננו וב. זה הולך מהסוף להתחלה. שווה, ה', לי, יוד. וכתב את שם הוויה, הפוך. וכן, על זה הדרך יש כמה מקומות שכתובים שם רמוזים, השמות של הקדוש ברוך הוא, וגם שם המן, יש אותו כמה פעמים מוזכר במגילה, וגם מרדכי. כל זה יש בזה סודות עצומים מאוד. לכן אדם יזהר. אז אנחנו מגלים את המגילה לפני הברכה, מגלים אותה, למה? כשאתה מגלה, האור שהתגלה אז בזמן החשברוש והמן ומרדכי ואסתר להבדיל, האור הזה מתגלה עכשיו. אז אנחנו רוצים שהאור הזה יתגלה בעולם ולא יהיה מסותר, אז פותחים את המגילה לפני הקריאה ומקפלים אותה, ככה, אבל היא מגולה. וקורה, גם שקורה לא יגלגל, יש כאלה קוראים ומגלגלים שם בצד ימין, לא, תשאיר את זה מקופל. מקופל, אז כדאי שיהיה ליד האדם או שולחן או איזה סטנד, כמו שיש פה במקומות אחרים, או על הברכיים, ישים אותה על הברכיים, שלא ייפול לרצפה, לא, שלא יתבזה, ואז על ידי זה קורה. אז זה בלילה וגם ביום. צריך עכשיו, כשמסיים את הקריאה, מה יהיה? אה? קח את העמוד. רוצה את העמוד? קח אותו. תפוס אותו ביד. זו סגולה לשינה. קח. קח אותו. אל תפחד, אין בזה קורונה.
או, בראבו אלק. אז הוא אחרי שגמר את הקריאה, מהר יגלול בשקט בלי לדבר, והחזן גם יהיה נבון, יסתכל שרוב הקהל כבר גלגלו את המגילה, ואז יברך את הברכה שיש אחר כך. אחרי הברכה, אומר, ארור אמן, כולם אומרים אחריו. ברוך מרדכי. ברוך מרדכי. ארור אמן. ארורה אסתר. ברוך מרדכי. ארורה זרש. ברוכה אסתר. ארורים כל הרשעים. ברוכים כל הצדיקים. וגם חרבונה זכור לטוב. מה זה חרבונה? אומר רבנו ארי, זה אליהו הנביא. איך? חרבונה. חטא ורש זה 208. גמטריה יצחק. גמטריה פנחס. פנחס ביוד. גמטריה בן ציון. זה אותו ארז. זה אותו עם גמטריה. זה הר. אחר כך בו נא. אליהו, כמה יוצא אליהו? 52. בית ונון זה יצא אליהו. נשאר ובה, הוא. פנחס, יוצא חרבונה, פנחס הוא אליהו. זה הכוונה באמירת מילת חרבונה. ואז, אפילו שחרבונה, הוא היה גם בהצעה הזאת, כך אומרת הגמרא. למה? מאיך הוא יודע גבוה 50 אמה? מי גילה לו? הוא היה שמה. מהמהנדסים, מהחבר'ה שהנדסו את העסק. אז הוא היה מטעם משרד הבריאות, מפקח. אז הוא ידע. אבל אז למה אנחנו מברכים אותו? למה אליהו בא בדמות חרבונה? כי חרבונה היה צדיק. לכן אנחנו מברכים אותו. גם חרבונה זכרו לטוב. ולא הנביא, מה אנחנו אומרים אדם? לא הנביא זכרו לטוב. משה רבנו עליו השלום. ולאו הנביא, זכור לטוב. זה הסדר. עכשיו, לפני זה, נדבר, עוד נחזור ונדר לפורים. נדבר על שבת זו. שבת הזאת, שבת זכור. אנחנו מוצאים שני ספרי תורה. צריך שיהיה הספר תורה הכי, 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 הכי מעודר, ולא מועיל, לא הגעת מחשב, תפסיקו לבלבל לנו את המוח. כל אחד אומר הגעת מחשב, הגעת מחשב. מצאנו הרבה הרבה טעויות גם אחרי הגעת מחשב. מה זה הגעת מחשב? זה מישהו נתן לו תוכנה, והמחשב עצמו פטי, לפעמים הוא עוצר איפה שאין טעות, הוא כותב יש שם טעות. איפה שיש טעות הוא לא כותב. מה זה מחשב? אני צריך הגעה שיקראו בספר אנשים בקיאים ויודעים והגונים. זה ספר תורה. שיכתוב אותו אדם ירא שמיים. לא סופר ששומע מוזיקה, צ'ה צ'ה צ'ה, פה פה פה, בכל מיני אני יודע מה, והוא כותב ספר תורה, אוי ואבוי. איזה סופר זה? וצריך שיקדש את עצמו, יטבול במקווה, ולפני שלוקח את הקולמוס, אומר הרי אני כותב לשם קדושת ספר תורה. שמגיע לשם השם, הרי אני כותב את שם השם לשם קדושתו, וכותב את שם השם במורה, ביראה ופחד. אחר כך יש שבע שמות, שם אל, שם אלוקים, שם אקיה, שם עדנות, שם צבאות, אלוקנו. וכן זה הדרך, כל השמות, שבע שמות, כל שם ושם, אם הוא לא קידש אותו, הספר תורה פסול. אחר כך הוא צריך להיזהר שלא יהיה אות נוגעת באות. ושלא יצא חוץ לשורה, יש שיטה, הרי עושים סרטוט לספר תורה. גם בצד ימין, גם בצד שמאל, וסרטוט בשורות, כל שורה. אסור לו לצאת מהשורה למעלה ולא למטה. וכן, אבל יש אותיות שהוא מוכרח לצאת, למשל קוף. יש רגל הקוף, יורד. הוא צריך לדעת איפה היא יורדת. אם היא יורדת למשל בחלל האות, שהיא פתוחה כמו צדי, נכון? או כמו תת, אז זה משנה את צורת האות. זה לא טוב. וכן, הוא כותב למד,
אז הוא כבר כתב את השורה מלמעלה, כעת הוא כותב למד, והלמד מוכרח הראש שלה לצאת כמו דגל יוצא, אם זה נכנס בתוך למשל עוד דלת. אני אשים קרטון על זה, אחסה את זה, אתה תראה את זה, את הדלת תראה כמו ה. השתנה צורת האות, זה פסול. לכן גם הקורא בתורה צריך שיהיה בקיא בכל ההלכות של כתיבת ספר תורה. אם הוא לא בקיא בקריאת ספר תורה, אז זה יביא אותנו לחס ושלום, שאנחנו יוצאים ברכות לבטלה. שגיאות מי יבין, לכן צריך שים לב. ועוד, אל תחשוב שהספר תורה הזה, הוא כתבתי אותו, יישאר לנצח אותו דבר. האוויר, מזג האוויר, חם, קר, לפעמים יש בתי כנסת ששם, הארון קודש בפרט, הוא נמצא באזור שהוא יוצא מחוץ לבית הכנסת. בירושלים בעיקר זה מצוי. ושם קר, מזג האוויר קר. והקור הזה משפיע על הקלף של הספר תורה, והוא קולט שם, נכנס עדים, נכנס לחוט, והלחוט מקלקלת את הכתב. ונהיה שם נימורים נימורים, נהיה כתמים כתמים על הקלף. ואז אתה רואה שזה נורא והיום, זה נהיה... אם היה לי פה צילומים, הייתי מראה לכם כעת, תלמדו, תראו מה אדם צריך לדעת, מה הוא צריך לקנות. מי יודע את התפילין שלנו, מזוזות, ספרי תורה והמגילה, שיהיו כתובים כמו שצריך, יהיו כהלכה שאין שם בעיות של חק תוכות, חק ירחות. עכשיו עוד דבר, לפעמים נאמר, הוא כתב, עשה את זה, היה צריך לכתוב מם רגילה, והוא בטעות עשה מם סתומה. מה עושה הסופר? יבוא אחד, יגיד מה הבעיה, ייקח סכין גילוח או איזה עולר, ויגרד את זה, יעשה את זה מם. זה פסול. למה זה נקרא חק תוכות? זה לא כתב, הוא כתב מם סופית. ועכשיו על זה שהוא גירד, אז זה נהיה מם רגילה. או למשל, הוא עשה מקום חטא, עשה מם. והוא גירד את התחתית, ונהיה אוטומט נהיה חטא, זה לא מועיל. הוא צריך לגרד את כל האות, ולכתוב אותה מחדש. ואם לא עשה כן, מעל בתפקידו, והספר תורה הזה פסול לנצח. לא נוכל לדעת. לכן אני אף פעם לא ממליץ ללכת לקנות ספרי תורה ולכתוב. אנשים כותבים ספרי תורה לאילו נשמת, והם עושים יותר גרוע. והרבה כסף זה עולה. בכסף הזה תקנה ספרי קודש. תן אותם לבית הכנסת, שבו ילמדו בזה. זה יותר מצווה. יותר מצווה מהכל. מי אמר צריך ספר תורה? תקדיש ספרייה לאילו נשמת. מה יש לך להגיד? תגיד. יש הרבה כבוד הרב מכל העדות, שדווקא רוצים לעשות ספרי תורה. מה אפשר להגיד להם כבוד הרב? אל תתערב. אני פונים אליי, אומר להם אני לא מתעסק עם זה. אני יודע שהם לא שומעים, אל תשמעו. אחר כך שיש להם בעיות הם באים. אני אומר להם, אמרת לכם מראש. בסדר. אז זה, וכן צריך לשים לב, על כל זה צריך לשים לב. הספר תורה הכי מהודר והכי מוגה יהיה לפרשת זכור. כולה שלוש פסוקים בסוף פרשת כי תצא. היא, הספר תורה הזה, יוציאו אותו השבת. עכשיו לא משנה מי יורצייט, מי יש לו אזכרה, לא נתחשב בזה. הוא נקרא זכור שם. עכשיו, אם קרה שמישהו לא שמע, אז מה יעשה? אז אנחנו מביאים אותו, אנחנו עושים במנחה או בזה, אבל לא מוצאים את הספר תורה מהארון. משאירים אותו בארון, ועומד, צריך שיהיה 10. לא מועיל שהוא יקרא לבד. צריך שיהיו 10 אנשים, ואפילו שהם כבר שמעו, אבל זה ברוב עם, יש עדה מישראל, עושה את המצווה כתקנה, עומד וקורא בקול רם ומבטא את האותיות אות אות. זכור, לא זכור. זכור, הוא התרש ובלע אותה. יש הרבה ככה. יש כאלה שלא יודעים להגיד רש.
אומר, איפה אתה הולך לבקר? אני מבקר במדרש ברלין. בברלין. אז הוא לא אומר רש בכלל. רש, צריך שיהיה רש מתגלגלת. הבנת? בכן זה הדרך. את אשר עשה לך המלאק, לא המלאק. אמר המלאק, לא יצאנו את החובה. בדרך, בצאתכם ממצרים, לא בצאתכם, בצאתכם. זה שוונע ממצרים, לא ממצרים, ממצרים הוא עושה, ממצרים. וכן, זה הדרך. אז צריך את כל המילים שקרא אותם מילה מילה כהוגן. וטוב לומר לשם ייחוד, כי זו הקריאה היחידה כל השנה שהיא מהתורה. אפילו ביום כיפור זה לא מהתורה. ראש השנה לא מהתורה. פסח, סוכות, זה תקנת חכמים. אבל כאן מהתורה. התורה אומרת זכור. הכוונה תזכיר בפה. ואנחנו שומעים מפיו, והוא צריך שיקרא מתוך הכתב. ואם אמר עוד אחת בעל פה, כך כתב הרמב״ם, לא יצאנו ידי חובה. אז הוא צריך להיזהר שהוא בא לעבור לשורה השנייה, לא להגיד את המילה עד שהוא רואה אותה בספר. אם קרא אותה בעל פה, לא יצאנו ידי חובה. היו כאלה, הבנים של הרב מבריסק, היו הולכים לשמוע פרשת זכור, אולי מ-30 מקומות. למה? אתה יודע למה? למה אולי אחד מהם לא זה, ואחד פה דילג ופה דילג מילה, אז שומעים גם פה, גם פה, גם פה, גם פה. הופתעת בא בראש השנה, אני ראיתי אותם פעם. ופועל עליו השלום, היה צדיק גדול. היה הולך מבית כנסת לבית כנסת, שומע תקיעות שופר. למה? אולי זה התקיעה הייתה לא בסדר, אולי זה לא שיטה נכונה, אולי זה עשה איזה טעות, אולי זה עשה תקלה, אולי השופר היה לא בסדר, אולי התוקע לא היה מספיק ראוי. זה לא פשוט, זה מצווה מהתורה. אך יבוא האדם שם, יגידו לו, לא קיימת מצווה. לכן צריך להיזהר בזה מאוד מאוד. שבת הזאת תשתדל מאוד מאוד לשמירת שבת, ולכבד את השבת. שלושה דברים יש, כותב הרמק. לשמור את השבת זה לדעת את כל ההלכות. מלאכת בורר, מלאכת צוחט, מלאכת מבשל. כל הדינים צריך לדעת. דוגמה, הסיר של החמין שמו אותו עכשיו בכניסת שבת. עוד לא התבשל החמין. והוא פותח לראות מה קורה בחמין. אסור להחזיר את הסיר, את המכסה. למה? כי החמין עוד לא התבשל. ואם אתה מכסה, אתה מזרז את הבישול. אז לכן לא יגע בלילה. אלא אחרי כמה שעות שכבר בטוח כבר התבשל. שלא יודע שהבשר ייקח לו נגיד 3 שעות. עבר 4 שעות, אז הוא יכול להרים את הסיר, את המכסה. ואם רוצה לקחת, יכול לקחת. אבל להפוך את האוכל, זה נקרא מגיס, וזה מבשל. צריך להיזהר בכל הדברים האלה, צריך להיזהר מאוד מאוד. אותו הדבר שהוא שוטף כלים. הוא או היא, לא משנה. אז שיהיה סחבה שהיא כשרה והיא לא, אין בה סחיטה. אם זה סוחט, זה עבירה דאורייתא. צריך להיזהר מאוד. וכן בכל שאר הדברים האלה. נשפך לכלוך ברצפה, אז לא לנגב ככה, אלא יש או לקחת ניירות שיספגו את הלכלוך, ואחר כך יאסוף את הלכלוך, ישליך אותם להשפעה, ואו ישים על זה סמרטוט רצפה, נשפך מים, או על השולחן לפעמים, נשפך מים, נשפך משהו. לוקחים מגבת, מניחים על זה, או נייר, סופג, שיספוג, ולא לנגב ביד, כי זה סוחט. וכן, אז זה הדרך. התלכלך לו החולצה. מה הוא עושה? הוא לוקח את החולצה, הולך לאמבטיה, שם אותה בתוך הגיגית של המים. זה נקרא מכבס בשבת. הגמרא אומרת, שריאתו היא כיבוסו. אפילו טיפה של שומן נשפך על החולצה, אז הוא אומר, לא חרם, זו חולצה יפה, יקרה, קניתי אותה, נוסטלגית, קיבלתי אותה מדודה שלי שגרה בקנדה. וואי, וואי, וואי. אז הוא הולך, שם אותה בתוך המים, כדי שיצא ממנה הלכלוך,
ואחרי זה מוצאי שבת הוא יחפש את זה, לא, אסור להשרות את זה במים. וכן זה הדרך, צריך לדעת כל ההלכות, יזהר בהם, זה שמירת שבת. אחר כך יש הלכות של כבוד שבת. מה זה כבוד שבת? שהשולחן יהיה לו מפה מיוחדת לשבת. הוא יהיה לו בגדים מיוחדים לשבת. הנעליים שלו יהיו מצוחצחות לשבת. יסתפר לכבוד שבת. יגזוז ציפורניים לכבוד שבת. זה נקרא כבוד שבת. אחרי זה יש עונג שבת. עונג שבת, להכין חמין משובח, להכין דגים מטובים, עם שומים, עם כל מיני תבלינים שהוא אוהב, עם כל מיני, אני יודע מה, ממולאים, מרקים, כל מיני דברים הכי יפים. וגם שיש שולחן יפה ערוך, עם צלחות מקושקשות, לא משנה, תעשה קרטון, אבל העיקר יפות, צבעוניות ככה. אם הצבעוניות שלך יותר יפות מהצלחות של הבית, תעשה צבעוניות. וכאן זה הדרך, סכום והכל יהיה מסודר, וגם לשיר שירי שבת, לשיר על השולחן, זה השבת הזאת צריך להיזהר יותר מכל השבתות. ואחר כך, ביום שבת עצמו ילמד גם הלכות מגילה, הלכות פורים, מה, למה יש לנו כמה מצוות. עכשיו בלילה, יום שני בלילה, נכון? אתם פה יום שני בלילה, אצלנו שלישי בלילה. בירושלים. היום שני בלילה, באים לבית הכנסת, יש נוהגים לטבול לפני כן. אז אם טבלת בבוקר, גם כן מועיל. תבוא, לובשים בגדי שבת, לא עם בגדים של עבודה. בגדים יקרים, יפים. בא לבית הכנסת עם מגילת אסתר, ויושב, פללים מנחה, זה תענית. אנחנו בתענית, תענית אסתר. נשים מעוברות או מניקות שלא יטענו. מסכנה אישה כתבה לי, יש לה 9 ילדים קטנים, צריכה לטפל בהם, לא תתענה, כתבתי לה לא להתענות. נשים של היום הן עשויות פלסטיק, לא יכולות לזה, מה הן אוכלות מסכנות? אין להם עזרה, אין להם כלום, מה אתה עושה? שלא תתענה. עכשיו אנחנו הגברים מתענים, הזדרז בתפילה, תפילת ערבית, יגיד תפילת ערבית והעמידה. אז מי שצמא, למשל הקורא בתורה, הקורא את המגילה, או מי שמהקהל צמא, יכול לכמה דקות לאכול איזה משהו, משהו קל, בשביל שהוא אוכל לקרוא את המגילה. קרא את המגילה, אבל לא שישים לו כוס קפה שם וכל רגע לוגם לי, וזה יישפך על המגילה, יפסול אותה. וגם לא כבוד. וגם על התיבה, התיבה מניחים עליה ספר תורה. אני לא יכול להניח עליה בגד, יש כאלה, הוא באופן קבוע, לוקח את הכובע שלו ואת המעיל, תולה על הטבע. מה זה פה מטלה של בגדים? אסור, זה תשמישי קדושה, אני שם שם ספר תורה, שם ספרים, ספרי קודש, כן, תהילים, חומשים, סידורים, בסדר. אבל הוא לא ישים שם כל מיני דברים, אוכל בוכרי הוא שם שם, זה לא המקום. בטח שלא, גם לא גרוזיני. אז בקיצור... אבל מסכים בחילה לגבי לך תחילה, לפני המגילה מותר לשתות, לך תחילה? אם ההזן הוא רוצה לשתות והגיע 20 דקות מהשקיעה, עבר, מותר לא לשתות, כן. כן. מה יעשה? מסכן נתבש לו הגרון. לא יכול, זה קשה מאוד, אל תחשוב, זה לא פשוט. אפילו ביום רגיל הוא מתבש, כל שכן אחרי צום. עכשיו, הוא... עכשיו מי שרוצה לאכול בלילה, נגיד יום שני בלילה, הרי מתחיל התענית. השני בלילה, אם הוא רוצה לפנות בוקר לקום לאכול, צריך להגיד תנאי. למה אם הלך לישון, אוטומט חל עליו התענית. אבל אם אמר תנאי, אני עושה תנאי שלפני העלות השחר, אם אני רוצה לטעום משהו לאכול או לשתות, אני אכול, מועיל לתנאי הזה. הרב מתכוון לראשון בלילה. למה ראשון בלילה? כן, אתה קורא לזה ראשון בלילה, זה ליל שני נקרא. כן, כן. יום שני יוד ג' ואז יוד ג' זה התענית. ואז מתחילים, מתפלל, אומר תפילה, גמר העמידה, אומר חצי קדיש, מיד מוציאים את המגילה.
ומברכים שלוש ברכות. ברכה הראשונה, אשר קידשם במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. מגילה גמטריה שלוש פעמים הוויה. אחר כך שעשה ניסים לאבותינו בימים מהם בזמן הזה. לא בזמן, בזמן הזה. אחר כך בכלל שהיינו כאן לפני זה, חזן צריך להודיע לקהל, שבכלל שהיינו מוציא את החובה כל המצוות של היום, שהם קריאת מגילה, זה אחת. שתיים, מתנות לאביונים, זה שתיים. שלוש, משלוח מנות. ארבע, סעודת פורים. ארבע מצוות יש לנו. קריאת התורה לא צריך שהיינו. קריאת מגילה, כן שהיינו. כי זה בא מזמן לזמן. ואז קורא את המגילה, מברך, איך שמסיים, עונים אמן, מתחיל ויהי בימי אחשוורוש. עכשיו, דרך ארץ, מצד דרך ארץ, הוא צריך לעמוד, הוא עומד וקורא. אבל אם הוא מבוגר, זקן ועייף, בפרט אחרי תענית, והוא לא רוצה לטעום כלום, אז הוא מבקש מהציבור לפני כן, שהם מוחלים לו, ומתירים לו לשבת, מותר. אבל אם לא ביקש רשות, אסור לו, הוא צריך לעמוד. ויש נוהגים לשים שניים לידו, אחד ממינו, אחד מסמולו. עכשיו, לא יעשו חלוקה של הקריאה, זה קורה וזה קורה וזה קורה, זה לא פה, אני יודע מה שוק מחנה יהודה, מחלקים פה כל הברכות שהיינו. אחד קורא וכולם שומעים, הוא מברך את כל הברכות, בהתחלה ובסוף, וזהו, וככה זה מסתדר. גומר את המגילה, מברך את הברכות, כמו שאמרנו, גולל אותם, מברך את הברכות, אומרים, מרמור המן, ואתה קדוש, יושב תהילות ישראל. למה אומרים, ואתה קדוש? כדי לבטל את המן ואת כל המן של כל דור ודור. גם רדואן, גם רוהני, גם נסראללה, מחשמו, כולם, מאבד את כולם. ואז, על ידי קדושה דסדרה, אנחנו מבטלים אותה מהעולם. אחרי זה, עכשיו עוד דבר, טוב לתת לפני קריאת המגילה זכר למחצית השקל. מחצית השקל יוצא את החובה בחצי שקל. ואשכנזים נוהגים שלושה חצאים. אבל מי שרוצה לקיים את המצווה כהלכתה וכמו בזמן בית המקדש, ייתן 22 שקלים. זה השיעור של מחצית זכר למחצית השקל. האמת 21 ומשהו פסיק. על צד שאם זה יתייקר, כי הכסף כעת בגלל הקורונה עלה המחיר שלו, מתכות החלו להתייקר, אז זה עלה. זה היה בתחנה 18, הגיע עד ה-22. אז זה ייתן 22 וישים את זה אצלו בכיס. אחר כך ייתן את זה לישיבות, ייתן את זה לתלמידי חכמים, למי שהוא רוצה לתת ייתן. או יש תהילים של ילדים, אין כמו זה. דבר גדול מאוד. עכשיו, זה זכר מחצית השקל. וכדאי לומר את התפילה, יש תפילה שאומר אותה, מופת בספר פורים בציון. שם התפילה שאומר לשם ייחוד, נותן ומבקש בעד בית המקדש, בעד המפתן. והמחצית השקל מועיל גם לאישה וגם לילדים הקטנים בבית. אבל בנים מגיל 20 זה ודאי חייב. דעת הרמב"ן חייב. הרמב"ן כותב שכבר מגיל בר מצווה ייתן. למה? אומר התורה אומרת מבין 20 שנה ומעלה. אז ככה הרמב"ן הסביר. אבל הרמב"ן אומר, כיוון שכתוב שם לכפר על נפשותיכם, אז מגיל בר מצווה הוא צריך כפרה. הילדים הקטנים שלמטה מגיל בר מצווה וכן הבנות, אז אני נותן, אני מכפר עליהם גם. אין להם עוונות שלהם. אבל הגדולים כבר מגיל בר מצווה ומעלה, יש לו כבר תיק, הוא פתח תיק למעלה, אז הוא צריך לתת, אז תן לו מתנה והוא ייתן זכר למחצית השקל. נשים, אם בעליהם נותן, אין להם בעיה. אבל אישה שאין לה בעל, או שבעלה לא נותן, אז היא תיתן 22 שקל. כן. זה הסדר. והאמת יוצאת את החובה גם בחצי שקל. אחרי זה,
יש לנו את היום, מה עושים ביום? ביום חוזרים על הסדר עוד הפעם, פדלים תפילת שחרית כמו כל יום, עם תלית ותפילין, מסיימים את ברכת כהנים, המברך את עמו ישראל בשלום, מוציאים ספר תורה. קוראים ויבוא עמלק. שם יש 9 פסוקים, אשכנזים מסיימים ב9, אנחנו לא עושים כך, אנחנו בפסוק האחרון כופלים אותו פעמיים. ויאמר כי יד על כסייה מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור, ויאמר כי יד על כסייה מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור, כאן צריך 10 פסוקים. ואין לי רק 9. אנחנו כופלים את הפסוק התשיעי, ונהיה לי 10 פסוקים. מיד סיימנו, מתחיל אשר יושבי ביתך, משאיר את הספר תורה, לא צריך להוריד אותו. אומר אשר יושבי ביתך, גומר אשר יושבי ביתך, אומרים רק פסוק אחד, הוא בא לציון גואל שם ושם יעקב נו אדוני, ואני זובר איתי אותם ואומרים, חישר עליך, דברי שמתי בך, נמוש מפיך, מפי זרח, מפי זרח, זרחה, אמר אדוני, מעתה ועד עולם, מיד מוציא את המגילה, ומברך שתי ברכות. שהיינו ברכנו, אשכנזים נוהגים לברך עוד פעם שהיינו, אנחנו מברכים כבר, ברכנו אתמול, אז מברכים רק שתי ברכות, קורא את כל המגילה, עוד פעם כמו אתמול בלילה, גומר, עכשיו שמגיע לפסוק ליהודים, היית אורה ושמחה, וששון ויקר נוגע בתפילין, ממשמש בהם ומנשק אותה, זה הסדר, גמר, קורך, מתחיל ואתה קדוש, יושב תהילות ישראל, וממשיך את כל התפילה עד הסוף. איך שסיימנו את התפילה, מה שנכון לעשות, הרי קריאת המגילה, שימו לב, ייתן האדם מתנות לאביונים. כמה זה מתנות לאביונים? 5 שקלים זה מספיק. לכל 2 עניים, לכל עני 5 שקל. ואם רוצה, ייתן ליד הגבאי, בתנאי שהגבאי ייתן את זה באותו יום. לעניים, אבל צריך שייתן את זה לעני אמיתי, לא לסתם, יש הרבה, הוא אומר לך כל הפושט יד נותנים לו, זה מדובר לא ברמאים, אבל כל הפושט יד, אחד כתב לי היום, כתבתי לו בחזרה, טוב תגיד לי, יבוא רמאי אצלך הביתה, ויגיד לי תן לי מחצית השקל, תן לי זה, תתן לו, והעני מסכן, יש לו ילדים קטנים בבית, נעליים קרועות, אין מי שייתן לו, יקנה לו נעליים, אין מי שיקנה לו בגדים, עוד מעט פסח. אז מה אתה עושה? את הרמאי אתה מפרנס, ואת העני האמיתי אתה לא מפרנס? לכן ייתן איפה שזה הולך למקום טוב. בכל אזור ואזור יש איזה עניים, ייתן להם. הגבאי יאסוף, וייתן בבת אחת סכום שהוא מכובד, ייתן לאותו עני. כדאי תלמידי חכמים, בפרט אברכים שיש להם ילדים, והיום אין כבר הקצוות קצבת ילדים כמו שהיה פעם וכל זה, אז ייתן להם כצריך, והוצאות הפסח, הוצאות מרובות. אז זה טוב שייתן באותו יום. אז זה דבר ראשון, הרי המגילה, מתנות לאביונים. יכול לתת גם הלילה, ויכוון שניתן את זה אחרי קריאת המגילה ביום פורים. זה בסדר. זה מתנות לאביונים. עכשיו, אחרי מתנות לאביונים, צריך לתת משלוח מנות. מה זה משלוח מנות? צריך 2 כלים. אפילו צלחות חד פעמיות, יפות ככה, מקושטות. באחת יהיה בהם מיני סוכריות, מיני שוקולד, באחת מיני עוגיות, 2 מינים. אבל לא כולה, לא שניהם באותו מין, לא. צריך 2 מינים שונים. אחד תחכם איתי היום. אומר לי, צלחת אחת תפוחים, צלחת אחת אגסים. זאת תפסיק לבל לי את המוח. הוא רוצה להעשיר את תנובה. תעשה קצת מגוון. תכין, תוסיף. רבי יוסף חיים היה מקפיד לתת 80 אחדים. מה היה עושה? היה מכין מראש סוכריות קטנות, וסופר אותם 80, גמטריה יסוד. והיה שם. ואחר כך, בגלה, כאחים קטנים, סוכריות כמו עיגולים, סופר אותם 80 שם, אחרי זה מוסיף עליהם עוד דברים אחרים, אבל שיהיה 80 מזה, 80 מזה, והיה נותן, ככה שיהיה יסוד. וכן, מתנות לאביונים היה נותן גמטריה פזר, 280
287 פרוטות. כמה זה 200? זה יוצא בדיוק היום 28 שקל ו-70 אגורות. בוא נגיד 30 שקל. זה נותן לאביון אחד. ועוד לאביון שני עוד 30 שקל. יופי, זה טוב מאוד, אה? טועה? אז זה פזר. אחר כך יכין הסעודה. אנחנו עושים סעודה בבוקר. לא אחר הצהריים. אז עכשיו כולם עושים אחר הצהריים. אז אני אמרתי לאחד תהיה פיקח. הוא אומר לי, מה אני אעשה? אני יכול לאכול איזה חתיכת להם, אמרתי לו, תשמע. אתה תלך, תהיה חכם, כבר מהלילה תתכנן, תיקח, לך, תוריד מאיזה סיר, מאיזה מקום, חתיכת בשר, כזית, יש בה כזית. כזית זה כלום, זה גודל קופסת גפורים. אתה חושב שכזית זה איזה מנה מלאה. תכין אותה, תכין לך חתיכת פיטה, אפילו חצי פיטה. שים את זה בתוך הפיטה, הם קצת זיתים, אני יודע, חמוצים, מה אתה אוהב, שים שמה. תגיע אני לעשות סעודת פורים, בבוקר, ותאכל את זה. קיימת סעודת פורים, מה הרווח? הרווח, כך כותב בחיים ויטל, מי שעושה את הסעודה בבוקר, אז האור חי, מאיר בו ומאיר כל היום עד הערב. אבל אם הוא עושה סעודה אחר הצהריים, אין אור כבר. אחרי 3 שעות מקריאת המגילה, האור הזה הולך. כמו שכותב רבנו אריה מנחם תפילין בבוקר, אחרי 3 שעות שאני מוריד את התפילין, עדיין האור של התפילין עליי. עד 3 שעות. זה מעלה גדולה. אבל כאן סעודת פורים, אני רוצה שתימשך האור כל היום כולו, למה? זה נעשה כמו שהיה בזמן המן, שהאור של מרדכי יאיר. לכן כתוב, מרדכי יצא מלפני המלך. מה זה המלך, אה? מלכו של עולם, יפה לך. מלכו של עולם, בלבוש מלכות, תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה, תכריך בוץ וארגמן. בוץ זה פשטן. פשטן, אבל אבן עזרא כותב, דק, ויקר מאוד. גם הוא כותב. והיו מביאים אותו ממצרים. אז המצרים של פעם היו חכמים. לא כמו אלה, אלא המסרים של היום חמורים. זה לא הם המצרים. הרי הגמרא אומרת, כתוב בתורה לא תאיב אדומי, כאחיך הוא לא תאיב מצרי, כי גר היית בארצו. אומר, הגמרא אומרת, זה לא הם. למה? בא נבוזרדן, ימח שמו, מה עשה? טרנספר. הוא המציא את הטרנספר. לקח אומה הזאת, שם במדינה היא. את האומה היא לקח, שם במדינה היא. והרבב את כל המדינות. בא סנחריב ובלבל את הכל. אז אין לנו היום, לא יודעים מי זה עמלק, לא יודעים מי זה מצרים, לא יודעים, זה לא מצרים, זה אהבלים. אז המצרים, אז היו חכמים. חיו, איזה חוכמה הייתה להם. אפלה ופלה. איזה מערות, איזה בניינים, איזה מבנים, איזה חוכמה, שאלה דברים בטלים. אז בקיצור, ככה יעשה, תראה בוץ והגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. אז הוא זוכה שעל ידי זה, האור של מרדכי מאיר. מה עוד? אחר כך סעודת פורים. סעודת פורים יעשה אותה לפני חצות, זאת אומרת, התחיל אותה ב-11. אחרי משלוח מנות, עכשיו לא צריך להשתגע משלוח מנות, שולח לזה, שולח לזה, שולח לזה, טו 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 כל היום. ומוציא את הנשמה שלו, אחר כך מגיע הרוג, ואשתו לא ראה אותו, ואיפה הילדים, ואיפה הזה, ורוצים לשמוח, והם רוצים סכומת לב, כל אחד מסכן, הכין את התחפושת שלו, והשנה היה קורונה, פסיד, לא שלחו, כי עליהם הכל, הפסידו את כל הכסף שלהם, 170 מיליארד דולר הפסידו. זה נכון לשבוע שעבר, אני לא עודכנתי השבוע מה היה עוד. זהו, אז אתה מבין? אז תאר לך מניעה. והנה תראה איפה אנחנו נמצאים כעת. כבר אמריקה, כעת יש שם מגפה. הם לא יודעים להצטדר עם הקורונה. אמריקאים. אנחנו יוצאים כל דבר טיפ-טופ מסודר. ופה בעוונות הרבים, מה שמתחיל להיות, נורא והיום. לכן רבותיי, תיזהרו לא ללחוץ ידיים אחד לשני. כי אתה לא יודע מי נגע בו, או באיזה משטח הוא נגע.
אולי היה שם חולה קורונה, אף אחד לא יודע. היום הכל נהיה, כל העולם נהיה סמטוחה אחד גדול. אנשים נוסעים במטוסים, $25 הוא נוסע במטוס, עולה למטוס, נוסע ליוון וחוזר. וזה, זה נהיה כמו אוטובוס. ושם יש כל הסוגים שבעולם. בר מינן, כל המחלות, בר מינן. מביא אותם ולוקח אותם איתו. נכנס לשירותים ציבוריים, או מישהו הולך להלכם לאיזה מרפאה. אתה יודע אם זה חולן, פתח את הדלת, סגר את הדלת, נגע שם. כל הידיים נהיים מזוהמות, חיידקים, בר מינן. לכן צריך זהירות גדולה. זהירות. מזוזה, הרבה שאלו אותי, תעשה ככה מול המזוזה, ותנשק. מועיל. הרי כך כתבו הפוסקים. הפוסקים כתבו שספר תורה, שאני מעביר אותו, אם אני לא יכול להגיע אליו, או יש צפיפות, מרחוק אני עושה ככה ומנשק. יש מחכמי אשכנז שהתקיפו. ואמר, מה זה עושה? אתה מנשק את היד שלך? הוא אומר, מה, אתה מנשק את היד שלך? תגיד לי, והמזוזה, מה אתה עושה? אתה לא שם את היד ומנשק? אז גם ספר תורה, אני שם את היד, אז אני לא שם את היד על הספר תורה, אני שם את היד מרחוק, גם כן מועיל. זה הדרך הטובה והיעילה ביותר. בשינוי הקדמוניות, שהאדם ייקח את המילה אמן וכל המשך. כן, בטח, אנחנו עדיין במסלול, הרכבת לא עצרה, חכה רגע. עכשיו הגענו לאן, אתה מכיר את הסיפור? אספר לך רגע הסיפור, אתה הזכרת לי. היה אחד מסכן, היה עובד קשה כל יום, בבניין, בחפירות, במה לא. חוזר הביתה, אז הוא לבוש מגפיים. חוזר הביתה, והיה גר למעלה, ויש לו שכן למטה. אז עצבני ככה היה, אחד בלילה, עד שהיה אוכל, גמר את האוכל, אז עולה לישון, אז מוציא את המגפיים. חולץ את המגף, טרח, זורק את זה, מסכן הדייר למטה, שומע בום. טוב, יום אחד, הוא חלץ את הנעל האחת, זאת המגב, זרק, נהיה טרח. אמר, לא חרם זה השכן למטה, מסכן. אני כל פעם זורק את המגפיים, את המגף השני לא אזרוק. אז הוציא אותו, שם אותו. אחרי שעה, עולה הדייר למטה, דופק. הוא אומר, תחילק, תדפוק, תזרוק כבר את המגף השני. אני מחכה. הבנת? עכשיו נמשיך הלאה. אז מה היה שם עכשיו עם זה? זה המסכן הזה, המן הרשע, מחשמו וזכרו. כל שנה הוא מתעורר מחדש. והוא מתעורר, אז מעורר איזה המנים שיש לנו בדור שלנו. מה אנחנו עושים? אוכלים, סעודה, אמרתי לכם, מדליקים שתי נרות, ואם אין נרות, תדליק, אתה יודע מה? לפעמים הילדים עושים שריפות, עושים זה, תעשה טובה. לפעמים צפוף. תדליק שתי זה, פלורסנטים, תגיד, זה אחד למרדכי, זה לאסתר. ואם יש שלישי, תגיד, זה בשביל אשתי. אחרי זה, תאכל, עכשיו, לפני שישתקר, הרי הוא לא יכול להשתקר על קיבה ריקה, זה עושה צרות. אז רבי יוסף חיים כתב תפילה, יש אותה בספר פורים בציון. כל ספר פורים מצוין, יש שם תפילה. לשעת רצון מאוד. מה שאדם יבקש באותה שעה, עושים לו בשמיים. הנה העת אשר יעתה, שתמלא את מקשתנו ויבקש, יבקש על ביין בית המקנה, שמה כתוב. וגם צורכי בני ביתו, בריאות, עתנה ועריכות ימים, ושקט ושלווה ואהבה ואחווה. ואם אין לו את הספר, יבקש משהו כפי שגרת לשונו. יאמר לפי פוי ראשונו, אבל הכל יגיד לטובה ולברכה. וזה, ואחר כך ישתה יין. שתית יין, עוד לפני שאתה עושה ברכת המזון, תשיר שירים. אתה אם תיקח נייר, תרשום שמה. אגג, עמלק, המן, המדטה, פרשנדטה, מי אתה רוצה. אחר תכתוב את כל אומות העולם. תתחיל מרדואן, ותמשיך הלאה לאירופה, רוסיה, וכל המדינות. איזה ראש מדינה שעושה לנו צרות, תרשום אותו שם.
טראמפ אנחנו כותבים אותו בסוגריים, לא, השנה לא נעשה לו. אבל אל תשכח את ההוא, הכלב שהיה לפניו. אובמה, תכתוב אותו, כן. הוא ואשתו מישל, עם מחשמה לזכרה. הרי זה, תכתוב את רוהני, נסראללה, סינואר, מי עוד יש שם? נו, תגיד לי אותם. אה? אבו מאזן רוצים. אבו מאזן, לא, מוחמד קריע, לא אבו מאזן. זה כינוי. הוא קוראים לו מוחמד קריע. עורב. קבל רינת המחס, הגבינו תארנו נורא. אז זה תזכור. אז תכתוב אותו. וכן על זה הדרך, תכתוב אותם, אחר כך תשפוך עליהם ערק, לא יין. יין לא טוב. יין זה קידוש, אנחנו עושים עליו קידוש. תשפוך עליו ערק, ואם יש וודקה עוד יותר טוב. ואם לא, אז חוץ מכבודכם בשירותים. ושם תמחק אותו ותגיד תמחה, זה מצווה, מקיים תמחה את זכר עמלק, תחת השמיים. תשליך את זה לפח, לתוך השירותים בפנים, ותוריד את המים שלוש פעמים. ואז תראה נפלאות. בסדר? עוד מה? מה יש עוד דברים? תזכיר לי, נו. אחר כך יושב ילמד הלכות פסח. תורים 30 יום קודם הפסח. מספיק שיגיד, משה תיקן להם לישראל שיהיו דורשים בהלכות פסח ופסח. 30 יום קודם הפסח. ולמה 30 יום? כמו שהלכות פסח מרובים מהם. אז צריך לקרוא כבר, להתחיל ללמוד מ-30 יום קודם. ואז בעזרת השם, תגיד הקדוש ברוך הוא, עשינו את המצוות, תעשה אתה מה שעשינו, מה שציוויתנו, תעשה אתה מה שאנחנו צריכים, אנחנו בצער, עד מתי אנחנו בגלות, פרקליטות בתוך הפרקליטות, תציל אותנו מבית המשפט העליון, תציל אותנו מהבגצים למיניהם, שהם בעד שונאי ישראל, תאר לך איזה רשעות, בן ארצי, איך קראו לו הוא? לא בן ארצי, השני, בן חורין, פסלו אותו, אסור לו להיות בכנסת. והיא מחשמה וזכרה, חברת כנסת ערבייה, שם רשעים ירכב, אני לא רוצה להזכיר את שמה, שאמרה תשחטו חיילי צה"ל, תשתו את הדם שלהם. זאת הארורה הזאת נכנסה לכנסת, אה? אז תראה, תבין איפה אנחנו נמצאים, באיזה גלות. וזה בית המשפט העליון. והנשיאה, כבוד הנשיאה. זרית אדמי, אבקה עליה, אבקה. מה? לא נקרוס אתם, זה עוד נגמר. מתי עוד מעט? אני שומע את העוד מעט הזה 70 שנה. לחילק. יאללה, כסחם, מהר. ביום פורים, זה הזמן. זה הזמן להקות בהם. פעם היו עושים שריפות בפורים. היו עושים המן. ככה היה במדינות. היו עושים צורת המן, מלבישים אותו כל מיני בגדים, תולים אותו על העץ, ומעשים מדורה ושורפים אותו, והורגים אותו עם מח שמו וזכר זכרו מתחת השמיים. וכן זה הדרך. ולמה המן? ה' יש בו תוכו ה', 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 מם, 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 נון, נון, נון. מה להגיד לך? היה המן אחד, הרגנו, הרגו אותו, יש עוד המן. ומחדש אנחנו קוראים ומכיר את המן, כך כותב רבי חיים פנאצ'י, כותב שהיה באזמיר מעשה, שהיו מכים, רצה המלך, הוציא פקודה שלא יקו עוד, טרקת, הוא כותב שם טרקת היו עושים, הוא בומבט, אז בטורקית טרקת בומבט, אז הוא כותב שם שהוציא צו מלכותי, ילד שיעשה כן יעצר והוריו ישלמו כנס. באו לרבי חיים פנאצ'י, אמר תעשו אל תפחדו. אמרו הרב מה? אמר אני אחראי לכם. אמרו היה לו קשר עם המלך. אז עשה ילד אחד, תפסו אותו. אז הוא אמר הרב אמר לי. הרב אמר לך? איפה הרב? אז הרב לבש את הגלימה שלו, ג'לביה, ואת המצנפת, לקח את המקל,
והלך עם ה... והלכו איתו כל היהודים, תהלוכה. הגיע עד הארמון של המלך. אמר לו, מה עשה לך הילד הזה? אמר, הוא עושה תרחת, אני הוצאתי צו, הנה, חתום. אמר לו, יפה. אמר, תשמע, אדוני המלך, היה לנו רשע אחד, המן. אמר, לפני כמה שנים היה? אמר לו, זה כבר, אוהו, זה כבר היום 2,400 שנה כבר. אז היה 2,300, 2,200. היום זה 2,400. אמר לו, מה? לפני 2,400. נהיה טראבור מד. נהיה. מה נהיה ממנו? עפר ועפר. מה אתה עושה לו זה? אמר לו, תשמע, זה כל פעם שילד מכה פה כאן, שמכים אותו שם למעלה. מה? מחילה, רב. כבודו תמיד חכם, אומר דברים של טעם. אמר, למה? תנסה. הנה, אני יש לי מגילת אסתר בכיסי, יוצא מכיסו, מגילה קטנה, פתח. קרא, אמר לו, ילד, אתה מרשה לו? אמר, כן, אבל הם איזה היו עושים? ברוד, אתה יודע מה זה ברוד? וואו, היו לוקחים צינור, מעקמים אותו, ויש לו חור בפנים. לוקחים קופסת גפרורים שלמה, את כל הגפרור, את כל הקובריטה, זה נקרא קובריטה, גופרית. שמים, ממלאים, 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 ממלאים. ויש עוד ילדים היו מתנדבים, עוד קופסאות, לפעמים שלוש קופסאות, ארבע קופסאות. וזה לא, אז הקופסאות של היום הן קטנות. אז היה כל קופסה שמנה וגדולה. והם מילא אותה, והיו לוקחים מסמר, קשור עם חוט, ושם אותו, ואומר, ברוד, כולם בורחים. וזה אחד אמיץ מכה את זה על הקיר, היה נהיה חור בקיר, נהיה שחור. אז אמר לו תעשה, עשה על הרצפה של החצר של המלך, והנה יצא דם. אמר מה זה? אמר עכשיו הוא אמר, אני קראתי המן, והוא היכה, היכו את המן שם למעלה, ונשפך דמו. אמר אם ככה תעשה עוד רוב, בוא לעמק, תרביץ כמה שאתה רוצה. אז כך תראה לך מה זה. אבל מה, באמצע קריאת המגילה לא יעשו כך. מפריע, זה מרעיש. לא טוב. גם בקריאת התורה צריך שאנחנו נשמע. אחרי זה יעשו, יעשו מה שיעשו. ויהי רצון שיהיה לנו שמחה וצהלה, וליהודים היי טהורה ושמחה וששון, ויקר. חזקו ואמצו והשם עמכם תמיד. יום רביעי בנדר השבוע הבא. עם שירים, תבוא עם שירים ותופים. בעזרת השם, מה הבעיה?